לא, הוא יראה פתק, אני כותב את השם שלי. אחרי שהוא יראה אחרי פורים. אבל הוא זכה בזה קודם. כן. או, האם יוצאים ידי חובה בנתינת משלוח מנות, כמו שהרבה שלוחים נותנים? תראה, אם אתה עושה איתו תנאי שהמשלוח יהיה שלך רק בפורים, אתה יוצא בזה ידי חובת משלוח מנות. אם עשית איתו תנאי שזה יהיה שלא רק בפורים, אבל בפורים ביום זה כבר נגמר, זה כבר אכל אותו לפני, לא יצאת בזה ידי חובה. זה צריך להיות באותו יום, כן. כן, אתה יכול לתת ולהגיד שזה יהיה שלא בפורים, כן. הם חייבים לשלוח, כן, הם צריכים לשלוח, כן. כתוב שהם לא ישלחו הרבה, כדי זה שמח אותם, אבל הם שולחים. הפקדה בחשבון בו יום הפורים, זה נחשב, נחשב, אם הוא יוכל למשוך את זה, וברעיון הוא יכול למשוך. אם זה בבוקר, אם שמת את זה אחרי צהריים, אחרי שהבנקים כבר בעוד רגע נסגרים, זה לא משמעותי. אבל גם זה, אם אתה מודיע לו, והוא יוכל ללוות כסף ממישהו על חשבון זה, שהוא יודע שהפקידו לו, זה גם טוב. כן. לאו דווקא להודיע, אם זה בסוף יגיע וידעו שזה ממך. מה הדין, מתי הזמן של סעודת פורים? מעיקר הדין, מנצח חמה. לא, קודם כל מעיקר הדין. מעיקר הדין, מהבוקר. אבל המנהג הוא, כך כתוב בספר המנהגים, אחרי תפילת מנחה. ומנהג המאדרים בחב"ד, כמה דקות לפני השקיעה. אבל החלק האחרון לא כתוב, זה כבר משהו לא רשמי, זה... אבל להיזהר, להיזהר, ליטול לידיים ולאכול כזית לפני שקיעה. האם חובה לאכול בפורים, לאכול לחם או בשר? הרבי כותב באיגרת שאין חובה לאכול לא לחם ולא בשר. איך אני יודע שהרבי ככה אומר? הוא שואל, שנייה, הוא שואל האם צריך לאכול לחם ובשר בפורים? אז הוא כותב, זה כותב ככה, וזה כותב ככה, וזה כותב ככה, וזה כותב ככה, וזה כותב ככה, שלום, הוא הביא את כל הדעות. אז מי שלא יודע כללי פסיקה, לא יכול להבין מתוך התשובה שלו מה הוא אומר. אבל כשהוא מביא את הפוסקים, אז על חלקם הוא אומר, זה כותב ככה וזה כותב ככה, אבל זה כותב ככה. ברגע שהוא אמר את האבל על אחד מהם, ההלכה כמותו. על מי האבל שהוא הביא? זה החידו. שהחידו אומר שמעיקר הדין לא צריך לא לחם ולא בשר. כמובן שזה רק מעיקר הדין. ידעו? יש. הידור, הידור, כן. הידור, הידור, לא, כן, אני מסכים איתכם, זה הידור, כן? הידור ליטול ידיים, ברור שזה הידור. אין חובה, בוא ננסח את זה ככה. אין חובה לאכול בשר, אין חובה ליטול ידיים, אין חובה. אין חובה ויש עניין, כן. זה לא חובה הלכתית, זה עניין, כן. טוב. מישהו רוצה לשאול עוד משהו שאני לא התייחסתי אליו? מה צריך בשביל? מה? בשביל משתה היין כאילו בסעודת פורים? אני אגיד לך משהו. בהלכה כתוב, שיש עניין שישתות יין ולהירדם וכולו וכולו, ככה כתוב. אבל כתוב בהלכה עוד משהו. שאם אתה מפספס מצווה אחת כתוצאה מהשתיית היין הזה, אז אל תשתה. אז מי שיודע שאחרי זה הוא לא יתפלל ערבית, עליו לא חל הדין הזה של משתה ושמחה. לא חל. אותו דבר, אני אגיד לכם משהו, הייתה איזו אישה אחת שהתקשרה אליי עם דמעות בעיניים שנה שעברה. היה לה את העניין שלה, את המצווה המיוחדת שיש לנשים, אני מדבר רק ברמזים. והיא אומרת, בעלה אומר, מה זה שייך? מה זה שייך? זה פורים היום, יש, אני הולך פה, אני הולך שם, וזה וזה, ואין על מה לדבר. אז אמרתי לה, זה כתוב בשולחן ערוך במפורש, שלדחות אפילו מצווה קטנה דרבנן אי אפשר בשביל המשתה ושמחה. הוא יכול לקיים את המשתה בשעה 4 אחרי צהריים, ולהירדם, ולהפיג את יינו, והוא גם קיים את המצווה, והוא גם לא דוחה מצוות אחרות. אז היא אמרה, אז למה אתה לא מלמד את זה לאנשים בשיעורים? אז אני עכשיו מלמד. אז אני חוזר ואני אומר, אין, הגדר של המצווה הזאת יש לו הגדרות, גם לעד לא ידע יש הגדרות. לא דוחים מצווה אחרת בגלל המצווה הזאת, זה לא, אין שני דברים. אתה צריכה לדבר שאתה בליל פורים? לא, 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 זה היה במוצאי פורים. המצווה הוא רק על השתייה? אני לא הייתי סומך על זה, זה מבצע.
מה אתה אומר? עוד הפעם, בקול, שכולם ישמעו. תרומות לבית חב"ד. חבר'ה, אם אדם רוצה לתת לבית חב"ד ולצאת ידי חובת מתנות לאביונים, אז צריך לדעת, מעיקר הדין הוא יוצא ידי חובה. אבל אם בית חב"ד הזה מפעיל ועושה גם סעודת פורים בו ביום, ואני מתאר לעצמי שבכל בית חב"ד הראוי לשמו, יבואו גם אנשים שקצת קשה להם כלכלית, ואפילו אם כולם שם עשירים, אבל יש אנשים שלולא המסיבה של הבית חב"ד, הם לא יאכלו סעודת פורים בלילה כי הם לא בעניין, הם לא בקטע, אז אני מכניס את כל זה שמי שתורם לבית חב"ד יצא ידי חובת מתנות לאביונים במה שהוא נתן שם, וזה דבר שהוא לגיטימי, כן. זה נכון, אבל אם אני יודע ב-100% שהבן אדם הזה לא יקיים את המצווה, אז וכאן הוא יקיים אותה, אז אני אומר זה בסדר. זה כמו לתת מעשר כספים. בא בן אדם ואומר, אני יכול לקנות תפילין, אני יכול לקנות תפילין ממעשר כספים לאח שלי שהוא גביר אדיר שמרוויח $1,000,000 בחודש? אז התשובה היא שאם האח הזה אבל על תפילין לא יוציא כסף בכל מחיר, אז אני יכול לתת לו את זה ממעשר כספים. כמה שזה נשמע, אם זה בטוח. כל העניין של לבנים זה לתת להם לאכול. כדי שיהיה סעודה, הנה נתתי, כדי שהבית חב"ד יוכל לתת להם סעודה, כי הם לא יעשו סעודה. המויצי זה המויצי, אבל לאכול כן. מי עוד, מישהו עוד רוצה לשאול שאלה? מוצאי שבת. כן. הסדר הנכון, נכון, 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 מה שמקובל בכל המקומות, וכנראה גם בבתי כנסיות כאן, זה יהיה שמכריזים שתפילת ערבית היא בערך חצי שעה יותר מאוחר אחרי צאת שבת, וכולם אומרים, ברוך המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך בבית, ומביאים את המגילות וזה, באים לבית הכנסת כבר, ומתפללים ערבית, ומיד אחרי זה מגילה. זאת אומרת, עושים... כן, אומרים ברוך המבדיל בבית, ואז כבר לוקחים את המגילה, כי הרי לא מביאים את המגילה בשבת, מפני שזה מוקצה. המגילה, אנחנו לא משתמשים בה כחומש. אז זה מוקצה, אלא אם כן אתה לוקח ולומד, וזה גם כן שאלה אם זה עוזר כל הפטנט הזה, כי אנחנו לא רגילים ללמוד במגילות. אז מוצאי שבת, דוחים את הערבית קצת, וזה הפתרון האידיאלי. כן, אם היא רוצה לאכול ולשתות, שתעשה הבדלה קודם, כן. אז אני אגיד רק ברמה עקרונית. יש ספר שנקרא שער הכולל, וזה כתב אותו הסבא של הרבי. הרבי כתב הערות בשולי הגיליון על השער הכולל של הסבא שלו. ובהערות של הרבי על שער הכולל הוא כותב שהוא מציין לשאלות ותשובות הרמה מפנו, והרמה מפנו כותב שלא צריך שהשבע ימים יהיו מעט לעט, זה מספיק שזה יהיה שש פלוס, התחלתי את השבע. וככה היה מקובל כל המקומות, בכל המגזרים, בכל הקהילות של חב"ד, גם הרבי בזה, שבע פלוס, זאת אומרת, שש פלוס זה שבע. זה לא צריך להיות שבע מלאים משעה לשעה. ככה הרי, בגלל ההערה הזו של הרבי, שהוא לומד כמו הרמה מפן. אז זה עניין, יש בזה עניין. לא יכול להגיד לך, יש עניין לעשות קידוש לבנה אחרי מוצאי שבת, יש עניין לדחות אותו למוצאי שבת. היום יוצא לך, השנה יוצא לך הכל ממש יפה. גם מוצאי שבת, גם מקרא מגילה, יש בזה עניין. אתה שואל עכשיו על המותר ועל האסור. מותר לעשות לפני שיהיה שבע מלאים. עוד מישהו רוצה לשאול לפני שאני אמשיך בנושאים אחרים, לא של פורים, כן. אני אגיד לך משהו, יש, אני לא יודע מה להגיד לך, יש, אני חושב שמוצאי שבת גובר. ואני אגיד לך, כי אנחנו נמצאים פה במדינה הזאת, בארץ הזאת,
שבמדינה זה מדינה של גיהנום. אני מדבר על... בארץ, כן. לא, אני אומר את זה רק לבועז, אתם לא שמעתם. אז בארץ הזאת זה כאילו זה חצי קיץ בחורף, זה לא כזה קריטי. אם היית אולי בחוץ לארץ, אז הייתי אומר שלא תפספס בגלל העננים והחורף. אני לא יודע עד כמה שזה משמעותי. אבא שיש מין גזרה כזאת, ככה אומרים, אני לא יודע, שתמיד בפורים ירד גשם כדי שאנשים לא ילכו שלא בצניעות. אבל אני לא הצלחתי למצוא לזה מקורות. הרב זוננפל. טוב, צריך, באמת צריך לשמור על, איך אומרים, על כל העניינים. מעבר לזה, עוד מישהו רוצה לשאול על פורים? אני עובר לנושא.